תאווה כחול לבן. אני אדבר ככה במילים גבוהות, ותכף נסביר לכם מה בדיוק. מילים גבוהות? אני רוצה לשמוע. כן, תשמע, כי אין אחד מאיתנו שנושא הביטחון התזונתי לא חשוב לו, אז איך מבטיחים שביטחון תזונתי, וגם על הדרך, תהיה חקלאות ברת קיימא, באמצעות הזנה נכונה ודישון נכון. עכשיו נרד לפרטים. נרד לפרטים עם גולן ארגמן, מנכ"ל ומייסד חברת שפע מבית דשן הצפון. נעים מאוד, שלום. שלום, כבודו. נשמע גדול, אבל מאוד פשוט. בדיוק. ספר לנו טיפה על... עליכם. עליכם, בדיוק. אז קודם כל, אנחנו חברה של חקלאים. 260 קיבוצים מכל הארץ, שהבנו שהנושא של הביטחון התזונתי הוא חלק מהמלחמה הקיומית של מדינת ישראל. בפריפריה, במרכז, זה לא משנה איפה. וכל העגבניות היפות שאכלנו הבוקר, וכל מה שבכלל אנחנו אוכלים, מתחיל מהדבר הבסיסי הפשוט. הצמח שותה מים, ואוכל דשן. דשן זה מילה לא נחמדה, לא טובה, והיא גם פחות רלוונטית. כלומר, הצמח צריך להזין אותו נכון, ואז הוא חזק, ואז הוא יודע להילחם עם מחלות, ואז לא צריך דברים רעים כמו חומרי הדברה וכדומה. כלומר, הביטחון התזונתי של כולנו מתחיל ממשהו מאוד פשוט, שנשמע פשוט, זה הזנה נכונה. של הצמח. של הצמח. זה נשמע נורא אוטופי. גם אם צמח מדושן ומוזן, עדיין יכול להיות טפיל עליו שיהרוג אותו. אז כן צריך כנראה גם את שאר הדברים. כמובן, אבל גם כשאנחנו נושמים עכשיו, יש 1,001 טפילים סביבנו. אבל בגלל שאתה אוכל טוב, ישן טוב ולא רב עם האישה, אז אתה יודע להתמודד. הכי חשוב. הכי חשוב. יודע להתמודד מול 99% שניים מתוך מה שאמרת עכשיו נכון. חוץ מהישן טוב, נכון? ירדני. אז אצל הצמח זה בדיוק אותו דבר. לצמח יש מנגנוני חיסון טבעיים, שאנחנו מעוררים אותם על ידי הזנה נכונה. עכשיו, הוא לא יכול לבוא ולהגיד, תנו לי את זה או תנו לי את זה. יש לנו אגרונומים, שהם אנשי המקצוע, שהולכים ובודקים מה הקרקע, מה המים, מה הזן, ולפי זה תופרים לו את ההזנה הנכונה. מה המצב היום בישראל? אז קודם כל, ישראל מבחינת עולם היא באחד המצבים הטובים יותר. כלומר, רק החברה שלנו מייצרת מעל 6,000 מוצרים שונים. של דשן. כמובן. זאת אומרת, אחד לנגיד מטעי דובדבנים בצפון, והשני לגידולי שדה בדרום. זה לא יהיה אותו מוצר. עוד יותר. הבננות שמגדלים ליד נהריה והבננות שמגדלים ליד טבריה, זה מים שונים. זה מזג האוויר שונה, זה קרקע שונה. לכן גם אותו זן, גם אותו פרי, גם אותו ירק, באזורי אקלים שונים, בקרקעות שונות, צריך הזנה אחרת. מעניין. ואז פתאום הוא חזק, והוא נותן יבול הרבה יותר גבוה, והוא לא צריך חומרי הדברה. נותנים לזה יותר דגש מאז המלחמה? כי הרי חלק מהטיסות נפגעו, אנחנו יותר צריכים להתבסס על מה שיש לנו כאן בארץ. נכון, אז אחרי המלחמה אנחנו רואים תחילת שינוי כיוון, שהיא מאוד מאוד חיובית ומבורכת עבורנו. כי להסתמך על טורקיה או על ירדן, או בכלל, אנחנו אי. אנחנו אי שצריך ללמוד להזין את עצמו ולחלחל את עצמו. ואנחנו מרגישים את השינוי מגמה הזאת, גם במדינה, גם בממשלה, ובכלל, משרד החקלאות שאפשהו בשוליים, פתאום אנחנו מבינים שלא היינו רק באסון מבחינה לאומית וביטחונית, היינו גם כפסע מאסון מבחינה תזונתית, כי פתאום אין אוכל. זה בעצם המטרה שלנו. כמו חשמל, גם בחשמל אנחנו מבודדים. נכון. צריך לקחת את זה בחשבון. תגיד, מעניין אותי לדעת את דעתך על נושא שנת שמיטה. כי אתה איש של קרקע, מים. נכון. ושנת שמיטה זה הדשן היהודי. זה לתת לאדמה לנוח, להחזיר את הנוטריאנטים שלה. אז כבר מחקרים הראו כבר 400 שנה שהדבר הנכון לעשות הוא כל הזמן להחליף. כל הזמן לגוון. והעקרונות של שנת השמיטה שנבנו לפני 2,000 שנה, לא היה את כל האמצעים שיש היום. אז הדעה שלי, קודם כל שיש באמונתו יחיה, אבל היום יש לנו המון המון כלים לשנות, לגוון ולהתאים את עצמנו. זאת אומרת, מבחינת הקרקע היום זה לא הכרחי. זה לא הכרחי, אם מתנהלים איתה נכון. לדוגמה, יש לנו כבר אגרונומים בעולם, יש לנו גם אגרונום בסין, סיני 50 שנה, עגבניות באותו אזור על אותה חלקה. כן. ואז מתחיל אסקלציה של הקרקע, ושמים עוד חומר ועוד חומר, וזה בדיוק עושה את תהליך ההפוך. כמו שבן אדם ייקח עוד אנטיביוטיקה ועוד אנטיביוטיקה, מה עושים? והוא הולך ויחלש. מה עושים? כל כמה זמן מחליפים את הגידול על אותו שדה. אז השאיפה היא כל שנה. כל שנה. כל שנה. לא תמיד אפשר. תירס, כותנה, חיטה, זה. כל הזמן. לא אמרת עגבניות כי אתה לא אוהב. עגבניות איפה שיש חיטה. ולפפונים. אז כמו לדוגמה, זה נכון מה שאמרת לגבי חיטה, כותנה, אבל זה גם נכון לגבי מטעים. עכשיו אנחנו מורידים בננות, עולים באבוקדו, יורדים באבוקדו, עולים בפרדס, גם בפרקציות של 10 ו-20 שנה,
זה תופס וזה נכון. מעניין. וככה שומרים על חקלאות ברת קיימא. מה מבחינתך האתגר הכי גדול שלכם היום? האתגר הכי גדול הוא לשנות את התפיסה התרבותית של החקלאים. בארץ, אני אומר, אנחנו במצב טוב, אבל עדיין יש אתגר אדיר, כי חקלאי אומר, אני יודע, אני יכול, מי אתה שתלמד אותי? אנחנו 40-50 שנה במקצוע. ואנחנו באים ואומרים, תחום ההזנה הוא תחום מאוד מורכב, הוא תחום מאוד ספציפי, ויש הרבה מה לתת. איך מייצרים את האמון, וזה הדבר הכי מורכב, לייצר אמון על ידי ניסויים. אל תאמין, בוא ננסה עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וככה גדלנו מחברה שבאה מרעיון לפני 10 שנים, היום אנחנו 30% מהשוק המקומי, ואנחנו מייצאים לכל העולם, כי אנחנו מאמינים שמציון תצא תורה. חלק רוצים, נגיד, לנסות על חלק מהשטח, אומרים, יאללה, נעשה ניסיון. אבל על 5%. פינה אפלה, פינה אפלה. ואנחנו הולכים עוד יותר, תן לנו את החלק הכי קשה, הכי מאתגר. מה יש בו בדשן הזה? מה זה? אז קודם כל, מכניסים שכל. כלומר, עצם זה שאתה בודק, אתה, נגיד היום בן 31, נגיד. ואתה עושה 6 פעמים ספורט ביום, בטח. זה לא אותו דבר כמו ילד בן 10, שהמטאבוליזם שלו הוא אחר, או אישה בת 60. כלומר, כל אחד צריך את ההזנה שלו. השאר ליודעי החן ולמי שהתעניין אצלך, גולן ארגמן, תודה רבה. תודה רבה לכם. יאללה, שנהיה אימפריה, נאכל הכל מישראל. אמן, כן יהי רצון. תודה רבה. 13